שמיני, למעשה מהפרשה הזו, המסר החשוב מהפרשה, היא להידבק לדבר השם. להידבק בדבר השם. שהרי הפרשה מספרת לנו על, על, על הציווי שהקדוש ברוך הוא מצווה את אהרון ואת בניו, שהם יקחו עגל בן בקר לחטאת ראי לעולה, ולבני ישראל הוא אומר, קחו שעיר עזים לחטאת, לא עגל, ועגל וכבש בני שנה תמימים לעולה. הוא משנה להם בסוג הבהמות. ואחר כך התורה מספרת לנו על נדב ואביהו, על שני בני אהרון הכהנים. נדב ואביהו באו, הקריבו אש זרה, התורה מספרת, ותצא אש מלפני השם ואכלה אותם, אכלה את הקרביים שלהם. הרבה פירושים חז"ל נתנו למות נדב ואביהו. אחד הפירושים שהורו הלכה בפני רבם, ואחד הפירושים שהקריבו אש זרה, שנכנסו שתי יין למקדש, שלא נשאו נשים. והפירוש הבסיסי הוא שנדב ואביהו היו מתהלכים אחר משה ואהרון ואומרים, מתי ימותו זקנים אלו ואנחנו נמלוך במקומם, ואנחנו ננהיג את עם ישראל במקומם. לכאורה, אפלה ופלה, איך אותם צעירים יכולים להרהר אחרי משה ואהרון? משה ואהרון שהקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו מינה אותם. השם מינה אותם. ראינו מה קרה לקורח ולכל הדתו, שהם ניסו להרהר את את השליטה או את המלכות של משה, אז לא היה מקום לדבר איתם בכלל. ותבלע ותפתח הארץ את פיה, ותבלע אותם ואת בניהם ואת כל רכושם. פשוט האדמה בלעה אותם, לא השאירה להם שום סימן ושום זכר. למה? מאחר והם ירערו אחרי הקדוש ברוך הוא. אז מה קרה לנדב ואביהו? ועוד יותר נחדד, נדב ואביהו, את הפרשה הזו אנחנו קוראים, את הסיפור של מות בני אהרון, אנחנו קוראים ביום הכיפורים, בהפטרה של יום הכיפורים. וחז"ל אומרים שכל מי שבוכה על בני אהרון זוכה לדברים גדולים. ואיך אפשר בכלל לבכות עליהם? זה היה כל כך לפני כל כך הרבה שנים. אלא מורי ורבותיי, נדב ואביהו, הם לא היו סתם עוד שני אברכים. נדב ואביהו היו תלמידי חכמים, היו קדושים וטהורים, היו במדרגה של משה ואהרון, והם האמינו שהם יותר גדולים ממשה ואהרון, והם האמינו שאם הם יהיו במקום משה ואהרון, אז הם יוכלו להביא את עם ישראל לרמות של קדושה והתדבקות בבורא עולם יותר מאשר משה ואהרון. ואם כך, אז צריכים לעשות צעדים, צריכים לעשות מהלכים. אבל מה, כנראה שאצל הקדוש ברוך הוא זה לא עובד. אצל הקדוש ברוך הוא יש הנהגה, וההנהגה של השם היא בלתי ניתנת לערעור. ולכן, העונש שלהם היה שיצא אש ואכלה את קרביהם ומתו. ובאותו קו אנחנו מוצאים בהמשך הפרשה. הפרשה מספרת לנו על מאכלות מותרים ואכלות אסורים. מה מותר לאכול ומה אסור לאכול. והגמרא אומרת על החזיר, שאל יאמר אדם, אני לא אוכל בשר חזיר בגלל שהוא מסריח או בגלל שהוא לא טעים, אלא טעים הוא, והבשר שלו טעים ומעודן ומעונג. אבל אני לא אוכל אותו, את הדבר האחר הזה, בגלל שהתורה ציפתה. על אותו קו, הקדוש ברוך הוא ציווה,
הקדוש ברוך הוא נתן את ההנהגה ביד משה ואהרון, ולכן אפילו שאתם קדושים וטהורים, אז אין מקום לדיון. אם אפילו הרערתם לחתור תחת הנהגת משה, אז אתם לא תהיו. ואותו דבר, מחלות טהורות. אנחנו לא אוכלים את המאכלות האסורים, לא בגלל שזה מגיל או משהו כזה, אלא בגלל שזו ההנהגה של השם, ככה הקדוש ברוך הוא ציווה. אמר לנו, אם אתם רוצים להיות טהורים ורוצים להיות מתוקנים, אז תאכלו רק את המאכלות שאני מצווה אתכם, שאם לא כן, ונתמתם בם. אל תקרא ונתמתם בם, אלא ונתמתם בם. הנפש נהיית מטומטמת. אנחנו רואים הרבה יהודים שהם מדברים כמו שונא ישראל. אנחנו רואים את זה. מה שהולך במדינה השבת במדינת ישראל, הם מדברים כמו שונא ישראל. איך זה? איך זה? אלא זה מאכלות טהורים, זה מטמא. אם ראש עיר אחד צועק שהוא אוכל בשר של כלבים, אז מה אנחנו צריכים יותר? אז הדעות שלו גם היא קרובה לדברים שכאלה. למה? מאחר והקדוש ברוך הוא אמר, אל תקרא ונתמתם בם, אלא ונתמתם בם. ולכן יש פסוק שאומר שהוא צריך להיות אור נר לרגלנו, שהרי 70 פנים בתורה. אבל יש פסוק שאומר, תמים תהיה עם השם אלוקיך. זה ציווי, ציווי. תמים תהיה עם השם אלוקיך. למה? בגלל שככה השם ציווה. למה יאמרו הגויים? למה הגוי שואל? למה הגוי שואל? על ההנהגה של השם לא שואלים למה. בגלל שככה הקדוש ברוך הוא ציווה. וככה הקדוש ברוך הוא השתית את העולם. השתית את העולם. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא תזכה אותנו לקבל פני משיח צדקנו. עכשיו אנחנו מתקרבים בצעדים די מהירים לחג הפסח, לחג החירות. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא, כמו שגאל את אבותינו מצרים, יגאל אותנו וירים קרננו, אמן. ותזכיר את הרב איתמר שיעלה מעלה מעלה בכל העניינים כולם, וזכות הצדקות שלו יעמדו לו, אמן. רבי יעלה בקשה ומצע הקדוש ברוך הוא זה קודם. אלמטה. מה בא?